אתמול הגיעו אליי שני שותפים, חבר'ה צעירים, אחד מהם עובד בתחום הבניין, והשני גם בעל עסק צעיר, והם הגיעו ומתלבטים איתי האם כדאי להם לעשות תוכנית עסקית או לא. הרעיון שלהם הוא סוג של חברת השכרת מכוניות, אני יכול לספר לכם יותר מזה על הרעיון שלהם. זאת אומרת, תגיד, את העסקים הקודמים שלנו פתחנו בלי תוכנית עסקית. למה תכלס אני צריך תוכנית עסקית? עכשיו, הבן אדם מגיע בעצמו כי הוא רוצה תוכנית עסקית, ומן הסתם פשוט היו לו שאלות שהוא לא הצליח לפתור בעצמו. אבל הסברתי לו בצורה הפשוטה ביותר, ואני אסביר גם לכם. זה לא משנה אם התוכנית העסקית שלכם עולה 10,000, 15, 25, יש תוכניות יקרות מאוד, תלוי מה אתם רוצים לדעת. באמת שככה מתמחרים תוכנית עסקית, בהתאם לכמה עבודה צריך לעשות. אבל יש לי שאלה אליכם. הוא אומר, רגע, זה לא סתם השקעה מיותרת, זה לא הרבה כסף. אמרתי, אתה יודע מה זה הרבה כסף? הרבה כסף זה לפתוח עסק שלא עשית תוכנית עסקית ולא ילך. אומר לי, ומה אם בסוף אתה תגיד לי אחרי התוכנית העסקית שלא כדאי לעשות את העסק וזה לא כלכלי? אמרתי לו, מעולה. זה לא שהפסדת את הכסף שהשקעת בתוכנית העסקית, אלא שחסכת את הכסף שהיית משקיע בעסק ומפסיד. חברים, לעולם אל תעשו עסק בלי תוכנית עסקית. גם אם אתם בטוחים, בטוחים, בטוחים שזה עובד, גם אם השכן שלכם פתח, גם אם שמעתם על מישהו שיש לו, תזכרו שמאחד לשני התנאים משתנים ואתם אף פעם לא יודעים גם אם ההוא באמת מרוויח. זה שהוא מתגלגל ועושה מחזורים, זה לא אומר כלום. אני מכיר עסק שהיה לו מחזור של 5 מיליון שקלים בחודש, אבל הוא היה מפסיד בין 400 ל-500 אלף בחודש. המחזור והפעילות וכמות המסעיות שנכנסות ויוצאות לא אומרות כלום. אל תעשו שום דבר בלי תוכנית עסקית. אני אלעד מסקסס, חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים, ובחנות האפליקציה תוכלו למצוא 2,000 סרטונים. תייגו חבר שחושב לפתוח עסק, תסבירו לו שהוא צריך תוכנית עסקית. יאללה ביי.